קוד מקרמל. אנחנו זיהינו את הפרק שיצא מתוך מסתור בצד המערבי. איך מפנית? מזהם, מבצע ירי. זיהיתי אויב במרחב הפתוח, ביצעתי על הירי והוא הושמד. מזהה רכב, לבצע על הירי. כאן קרמל, אנחנו זיהינו את זה והתמדנו אותו. מבצעים סריקה בטרמי, לראות אם אנחנו זיהים משהו במרחב. נפן כאן קרמל, אני רוצה סריקה שלך, תן לי זווית שונה של הבתים. בסבך מימיננו, אני מזהה שם אויב, נשמע בוודאות.